טוב, אז קודם כל ערב טוב לכולנו, לברוכים הבאים. עלה כאן הנושא של הילינג אנרגטי שנוצר כתוצאה מתהליך שמדיטטיבי. ופה אני רוצה להגיד כמה דברים. בזמן שאנחנו עושים תהליך של מדיטציה, בעיקר אני מרגישה שזה מאוד חזק בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות. בכל אופן, בתהליכים שאנחנו עושים כאן, אני לא יודעת מה קורה במקומות אחרים, אז אנחנו מרגישים הרבה פעמים כשאנחנו נכנסים למצב עמוק יותר של הרפייה, המדיטציות שאני מנחה באמת מתחברות, על ידי, לא דיברנו על כל נושא של השקרות וערוצי האנרגיה, אבל תדמיינו כאילו שיש איזשהו ערוץ מרכזי שמזרים את האנרגיה בתוך הגוף. כמו שיש לנו גוף פיזי, יש לנו מערך אנרגטי, גוף אתרי, גוף אנרגטי, שבדיוק מתאים לגוף הפיזי שלנו. יש התאמה מדויקת בין החלק האנרגטי והחלק הפיזי. וערוצי האנרגיה בגוף שלנו, בחלק האתרי, זה לא בגוף הפיזי. יש לנו ערוצים מרכזיים שבהם יושבים השקרות, או נדבר על זה אולי בהמשך או בקורס, וערוצי מרידיאנים, זאת אומרת ערוצים שמתחברים ומזרימים את האנרגיה בתוך הגוף, כמו מערכת של כלי הדם, שיש ערוץ מרכזי, ואז זה מתחיל להתפצל לעורקים יותר קטנים, עורקים, ורידים, עד שכל תא בגוף מקבל אנרגיה, הוא מקבל דם, ואז יש את המערכת שחוזרת, ככה יש לנו גם ערוצי אנרגיה. אין תא בגוף שלנו שלא יכול לתפעל את עצמו בלי זרימה אנרגטית. רק שהזרימה האנרגטית לא נמצאת בלבל הפיזי, אלא בגוף האתרי, שמותאמים בדיוק אחד לשני, אבל זה באנרגיה, זה בערוץ האנרגטי, זה לא בערוץ הפיזי. לכן אנשים אומרים, איפה נמצאים הצ'קרות? מה? איפה זה? איזה איבר? לא, זה לא באיבר, זה מותאם, אבל זה בגוף האתר. יש גוף אנרגטי שבדיוק מתאים לגוף הפיזי שלנו ומוקרן מהגוף החוצה. יש לנו גם שדה אנרגטי מאוד רחב שמוקרן מהגוף החוצה. בזמן שאנחנו עושים מצב של מדיטציה, יש כל הזמן סינכרון, יש כל הזמן חיבור בין הגוף הפיזי ובין הגוף האתר. בזמן מדיטציה, כשאנחנו מרפים ומשחררים, כל ערוצי האנרגיה נפתחים. ואז מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מבקשים אנרגיה. אנרגיה היא... אנחנו משתמשים באנרגיה הזאת כמעט בכל סוגי הטיפולים האלטרנטיביים. אם זה הילינג, אם זה רייקי, אם זה ביו-אנרגיה, אם זה אנרגיה אוניברסלית, אם זה... לא משנה, כל אחד תטא הילינג, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה. בעיקרון אנחנו כולנו משתמשים באותו תדר של אנרגיה, רק לפעמים חידודים או עם איזושהי כותביות שונה. אבל אנחנו בעצם מתחברים לאנרגיה שקשה להגדיר מאיפה היא באה, פשוט תגידו שזה בא ממקור הנשמה, ככה אני קוראת לזה. זה לא מקום פיזי, זה בא ממקום אנרגטי. ופשוט אנחנו מתחילים לקבל אנרגיה, או מאפשרים לנו לקבל הילינג אנרגטי בצורה טבעית. וחווים את זה בכל מיני צורות. יש אנשים שעם הזמן באמת מרגישים את זה בצורה מאוד פיזית. אתה יכול להרגיש את זה כמו זרמים, או כמו איזה חום, או מין תנועה כזאת מאוד חזקה של הגוף הפיזי. פתאום יש חושים מאוד מחודדים בתוך הגוף הפיזי. כשכוח התודעה שלנו בעצם מתחבר לגוף הפיזי, אז אנחנו באמת יכולים לחוות איזשהו ריפוי מאוד עמוק למה שאנחנו רוצים, אם זה ריפוי פיזי, ריפוי רגשי, ריפוי מנטלי, כי הגוף והנפש, איך שנקרא לזה, בעצם מחוברים, זה אחד, זה לא דברים מנותקים אחד מהשני. ולכן מה שאנחנו עושים בסוף המדיטציה, אני פשוט מבקשת אנרגיה. אני פה קוראת לזה אהבה רוחנית, איזה מין אנרגיה קולית כזאת. אני כרגע לא מקדדת אותה לאיזשהו רייקי או הילינג, אלא פשוט אני מבקשת אהבה רוחנית.
ככל שתרפו יותר, תנו לעצמכם פשוט להירגע ולספוג את זה, זה מצוין. זה כאילו שהאנרגיה הזאת היא מאוד חכמה, היא זורמת לאיפה שאנחנו צריכים. לא תמיד אנחנו יודעים אפילו לאיפה שאנחנו צריכים, אלא האנרגיה זורמת בגוף למקום שהכי נמוך מבחינה אנרגטית, שמתחילה למלא את הגוף שלנו. אז פשוט תרפו ותאפשרו לעצמכם לקבל. גם אם אנחנו לא יודעים מה לבקש? פשוט לא לבקש, עדיף לא לבקש, אפשר לבקש, נגיד אם יש דברים ספציפיים שאני רוצה, אני יכולה לבקש עבורם כמובן, אבל להרפות, כי לפעמים, נגיד שיש לי בעיה פיזית במקום מסוים, מבחינה אנרגטית החסימה יכולה להיות בכלל במקום אחר, האנרגיה תדע לאן לזרום, זה כמו, אני תמיד מתארת את זה, כאילו כמו שיש צינור של מים, ובתוך הצינור הזה עשינו קשר, הקשר הזה זה יכול להיות, מתח, לחץ, פחד, דפוס חשיבה שיש לנו איזשהו חוויה שלא שכחנו, לא שחררנו, משהו יושב וחוסם את הערוץ של האנרגיה, כמו קשר. אז אני נותן את הדוגמה הזאת של, שיש לנו נגיד כמו צינור מים, ועשיתי קשר בצינור ופתחתי את המים. אז בצד אחד יהיה המון לחץ של מים, כי המים זורמים עד לקשר ואין להם לאן לצאת. אז זה מתגבר ומתגבר ומתגבר, ולמד זה בצד השני אין בכלל מים. הצינור יבש, מים לא זורמים לשם. אז במקום שיש עודף של אנרגיה בגוף הפיזי שלנו, היא יוכל להתפתח מחלה או בעיה מסוימת. מקום בלי אנרגיה גם יפתח בעיה או מחלה מסוימת. אנחנו ברפואה הפיזית נטפל בבעיות. אז נטפל איפה שיש עודף אנרגיה או איפה שיש נגיד את הבעיות הפיזיות. אבל בעצם המקור של הבעיה זה הקשר. כי אם נפתח את הקשר, האנרגיה תתחיל לזרום ולא יווצרו הבעיות, ולא תמיד אנחנו יודעים איפה הקשרים. כי הקשרים הם לא תמיד איפה שיש את הבעיה הפיזית. כי הבעיה הפיזית נוצרת במקומות שיכול להיות שאין שם זרימה אנרגטית טובה, אבל המקור הוא החסימות. והאנרגיה פשוט זורמת בתוך הערוצים, והיא מגלה את המקומות של הקשרים האלה, והיא משחררת אותה משם. אז לכן לא תמיד איפה שבאו, נגיד, אם כואבת לי הברך, אז אני אטפל בברך גם, כן? אבל כשאתם עושים את ההילינג הזה, פשוט תרפו ותבקשו שזה, מה שצריך שזה יהיה, כאילו. אנחנו לפעמים נורא רוצים לשלוט בחיים, אבל לפעמים הדווקא להרפות מאפשר לדברים להיפתח בצורה הרבה יותר טובה ממה שאנחנו רוצים. אז בסוף המדיטציה, אני פשוט אבקש אהבה רוחנית, פשוט תחפו את זה איך שאתם, מה שאתם מרגישים. ככל שתשחררו יותר, אתם תרגישו את זה יותר. אנשים בעלי צורך בשליטה, לפעמים קשה להם להרפות. ואז הם מאוד רוצים להרגיש, ואז הם עוד יותר לא ירגישו, כי זה עובד הפוך. במקומות האלה, ככל שאנחנו רוצים יותר, זה קורה הפוך. אתה צריך מקום של הרפאיה מלאה ולאפשר את זה. אז זה בסדר, ומי שלא מרגיש זה גם בסדר, זה לא אומר שזה לא קורה. רק אתה פחות מרגיש את זה, ויום אחד זה יהיה מאוד יותר מוחשי. וזה לא משנה, פשוט צריך לדעת שזה זה וזהו, ולהרפות. אז זה לגבי האהבה הרוחנית. במפגש הקודם, אנחנו עשינו תרגיל של פשוט הרפיה, של שחרור, ותרגיל של לגלות, איפה המתח יושב בגוף, להרגיש אותו ולשחרר אותו, לשאוב אותו החוצה. נכון? אני אמרתי לכם שזה כמו לדמיין, כאילו אני מרפא, אני משחררת את הגוף, אני מנסה להרגיש איפה יושב המתח בגוף שלי. יכול להיות שיש בכמה מקומות, יכול להיות שזה מתרכז במקום אחד, תרגישו את זה פשוט כתחושה קצת שונה בתוך הגוף. או באינטואיציה, אתם תדעו כבר איפה זה. ואז אני מדמיינת שיש לי כמו, בביו-אנרגיה קוראים לזה שואב אבק אנרגטי, ככה קוראים לזה, אבל הוא עובד מצוין. זה כמו מין כדור כזה עם צינור, והגוף שלי כמובן שקוף כמו אנרגטי, ואני שואבת את כל המתח החוץ, אני רואה אותו כמו איזה ענן אפור, אני מאפשרת לכל הענן ממש, עד שאני רואה את הענן אפור כאן, בתוך הכדור אור הזה, ואז אני משחררת, הופכת את הכדור ב-180 מעלות, ואני רואה איך שהוא עולה, עד שהוא נעלם למעלה. שוב, אני מרגישה עוד מתח, עוד כדור. עד שאתם מרגישים שהגוף שלכם יותר נינוח, יותר רגוע. אוקיי?
היום אנחנו נעשה תרגיל אחרי התרגיל ההרפאיה הרגיל. היום אני רוצה לגעת איתכם בנושא של... אוקיי, אז גיליתי שיש לי עכשיו פה מתח. אבל ממה זה? מה יושב שם? מה גורם למתח הזה? אנחנו לא תמיד יודעים ממה החסימות. אז הרגשתי שיש לי כאן חסימה, יש לי בעיה בברך. אוקיי, אז אני יודעת שיש לי... פיזית אין לי, אבל סתם אני... דוגמה. נגיד, יש לי פה בעיה בברך, אז אני יודעת שכאן אני שואבת את הענן האפור החוצה. אבל אני רוצה גם לדעת מה זה. מה יושב שם? מי יושב שם? לא רק להוציא את זה... לא רק להוציא את זה כטכניקה, אלא לנסות לקבל הבנה מה נמצא שם. אז זה התרגיל השני שהיום אנחנו נעשה אחר כך, שהוא תרגיל של כניסה לעומק כדי לזהות מה יושב, מה מביא את הבעיה שלנו. אם יש לי מחלה מסוימת במקום מסוים, אני אוכל להיכנס לתוך המקום של המחלה כדי להבין מה יושב שם, כי דברים לא קורים סתם. הגוף שלנו הוא מחובר לתודעה. זה אחד בממד הפיזי שלנו. והכל מונע מתוך התודעה שלנו. אנחנו יותר רוצים לחשוב שהגוף שלנו מניע את התודעה, אבל זה באיזשהו מקום עובד הפוך. וזה לא משנה גם, כי זה אחד נושק לשני. אנחנו מחפשים את הדרכים כדי לעזור. אז לפעמים, על ידי תהליכים מדיטטיביים, אנחנו יכולים להביא הרבה יותר עוצמה וחוזק לגוף וריפוי פנימי, הרבה יותר עמוק. כי גם אם יש לי נגיד איזושהי בעיה, והרפואה הקונבנציונלית היום היא מעולה, יש לה יכולות אדירות. אני אף פעם לא הייתי נגד הרפואה הקונבנציונלית, אבל גם להכניס רפואה תודעתית, זה אנחנו עובדים מכל הכיוונים, זה סוגר את כל הפינות. זאת אומרת, גם לבדוק פנימה מה יושב, מה המקור. לפעמים זה יכול להיות משהו שאנחנו מכירים, ולפעמים יכול להיות גם משהו שאנחנו לא מכירים. ואז אנחנו עוזרים אצלנו לשחרר את זה, כדי באמת להביא איזשהו שקט וזרימה טובה בתוך הגוף. כי כשהאנרגיה זורמת טוב בגוף שלנו, אז הכל נראה אחרת. אבל שוב, זה לא שם, אוקיי, היום עשיתי, אז הכל פיקס. זה כמו בית, ניקינו היום, גם מחר צריך לנקות, גם מחרתיים. כי זה כל הזמן, זה הדינמיקה של החיים שלנו. אוקיי, ואנחנו נתחיל קודם כל עם ההרפאיה, ועם להביא לנו קצת שקט, להשתחרר מכל השבוע, מכל מה שיש. אז אני פשוט מקליטה לכם, שרק כך נוכל לשלוח לכם את מה שנאמר. אפילו כששומעים את זה עוד פעם ועוד פעם, אז אנחנו פתאום מבינים עוד דברים. גם אני. מבינה בעצמי עוד דברים.